בחוקותיי, וקראתי לשיעור הזה פשוט להודות. אנחנו נמצאים בשתי הפרשות האחרונות של חומש ויקרא, פרשות בהר ובחוקותיי, ובשבוע הבא בעזרת השם נתחיל את חומש במדבר, ואולי יהיה לנו חסד גדול ונגיע גם בחזרה לבית כנסת ונוכל באמת לקרוא את התורה כמו שצריך. פרשות בהר וחוקותיי שחותמות את חומש ויקרא מדברות על שמיטה, מדברות על היובל, ואז פרשת בחוקותיי יש שם הרבה ברכות והרבה גם תוכחות לסיכום החומש. אנחנו נמצאים בימים מאוד מאוד מיוחדים, אלה ימים של ספירת העומר, דיברנו עליהם גם בשיעורים האחרונים, והיום זה יום מיוחד ושמח במיוחד, ומיוחד במיוחד, כי היום זה היום ה-33 לעומר, לג בעומר, כידוע, והסיבה שהוא שמח במיוחד זה מכיוון שביום הזה פסקה המגפה של התלמידים של רבי עקיבא, והם הפסיקו למות. ובעזרת השם שזה באמת יהיה היום הזה שגם אצלנו תפסיק המגפה ולא ימותו יותר אנשים והכל יהיה, נחזור, נתחיל לחזור בחזרה לשגרה. היום זה... סליחה? בעזרת השם. אמן. עכשיו, היום זה גם יום מיוחד כי זה יום הפטירה של רבי שמעון בר יוחאי. בדרך כלל יש הילולות גדולות בהר מירון, שאירועים של חלקה, מספרים ילדים שמגיעים לגיל 3, והסיבה שגם שמחים מאוד עם ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, זה מכיוון שרבי שמעון בר יוחאי הוא זה שבעצם גילה את הסודות הכי עמוקים של התורה, את ספר הזוהר, שעליו מתבססים אחר כך כל החסידות, כל ענפי החסידות שיוצאים משם, ו... דבר נוסף ששמח מאוד היום, זה שמהיום עד שבועות נשארו לנו 17 יום. ו-17 יום בגימטריה זה טוב. לא יודעת אם ראיתם את התמונה ששמתי לשיעור, ממש כמה דקות לפני השיעור, אתם יכולות להסתכל בוואטסאפ, אני הדלקתי 17 נרות, וסידרתי אותם, שאפשר לקרוא את המילה טוב, ב... 17 זה גימטריה טוב, ויש עניין להדליק 17 נרות, אני אוהבת לסדר אותם שאפשר יהיה לקרוא את המילה טוב גם, וזה כדי להאיר לנו את היום, כי מדורה אפשר לעשות, להאיר לנו את היום הזה במיוחד, ובכלל שיהיה לנו אור לכל הימים הבאים עד שנגיע לחג השבועות, שיהיו מלאים באור הימים האלה. אני רוצה להגיד לך שראיתי את הטוב, אבל ראיתי פנינים. פנינים, זה היה נרות. עכשיו זה יותר... עושה make sense עכשיו, אוקיי. אבל אם עכשיו פנינים גם, זה כל מילה פנינה. תודה. אז יש ביום הזה סגולות מאוד גדולות לזיווג ולזרע בר קיימה. עדיין, אנחנו עדיין נמצאים באווירה של היום הזה, אז גם עם ה... שמש הקעה, אתם עדיין יכולות להדליק נרות ולבקש את כל הבקשות שאתם רוצות לבקש. אז מכיוון שהיום זה לג בעומר, וזה היום ה-33 של הספירה של העומר, אנחנו בספירת הוד שבהוד. זוכרים שדיברנו על זה ששבעה שבועות, וכל שבוע הוא עם הספירה שלו, שבוע ראשון חסד, שבוע שני גבורה, שבוע שלישי תפארת, ואנחנו בשבוע הרביעי, שבוע לא היה נצח ועכשיו הוד, עכשיו אנחנו בשבוע ההוד, והוד שבהוד זה הריכוז של ההוד, כי זה הוד גם של היום עצמו וגם של השבוע עצמו, ולכן גם בחרתי בשם פשוט להודות, זה השם שנתתי לשיעור, פשוט להודות. ונשאלת השאלה, האם באמת זה כל כך פשוט להודות? מה הבעיה פשוט להגיד תודה? זה באמת כל כך פשוט, אבל האמת היא שזה לא כל כך פשוט, מכיוון שיש באמת כאלה שאין להם שום בעיה, ויוצא להם תודה בלי שום בעיה, אבל יש כאלה שבדרך כלל אין להם בעיה עם זה, עד שהגאווה שלהם מפריעה להם, עד שהגאווה עומדת בדרך, ואז יש כל מיני אמירות ומחשבות, בשביל מה לומר תודה? יש כאלה שכאילו, מה זה מגיע לי,
כאילו גם אני עושה בשבילו, אז שהוא גם יעשה בשבילי, כאילו מה אני צריכה להגיד תודה את זה, למה מה הוא אומר לי תודה כל פעם שאני עושה, אז אני גם לא צריכה להגיד לו תודה כל פעם שהוא עושה, או אמירות או מחשבות כמו זה העבודה שלו או העבודה שלה, הם בסך הכל עושים מה שהם צריכים לעשות, הם בשביל זה, זה העבודה שלהם, על זה הם מקבלים כסף, לא צריך גם להגיד תודה על מה זה שבן אדם עושה את העבודה שלו, או מחשבות כמו מה ביג דיל, הוא בסך הכל עשה א' או ב' או ג', זה לא כזה משהו גדול שמצדיק שאני אגיד תודה. אבל התורה באה ללמד אותנו שלהודות זה דבר מאוד חשוב. זה כל כך חשוב הרעיון הזה של הקונספט הזה של להודות, שאפילו השם שלנו של העם שלנו הוא נגזרת של המילה להודות, קוראים לנו יהודים. יהודי זה מהמילה הודיה, יהודי, יהודי, יהודיה זה להודות. הפעם הודה את השם, רחל אמרה כשבנה הרביעי יהודה נולד, זה לא היה בתוכנית, הייתה תוכנית שיש ארבע אמאות וכל, ואמורים להיות 12 שבטים, וכל אמא אמורה ללדת שלושה ילדים, ופתאום היא מקבלת את הילד הרביעי שלה, כשאחרות עוד לא קיבלו אפילו אחד, אוקיי? זה היה אמור להיות שווה בשווה, והיא מקבלת ילד רביעי כשלאף אחת אין ילדים, לא לאחותה ולא לשתי השפחות שלהם. אז ברור שיש כאן איזושהי תוכנית אלוקית לא ברורה, ומה שבטוח בטוח קודם כל נגיד תודה. זה הדבר הראשון שצריך לעשות, להגיד תודה. היא לא יודעת אם זה טוב בשבילה או רע בשבילה מה שקרה, אבל קודם כל היא אומרת תודה. ברור שכל ילד זה מתנה ועל כל ילד צריכים להגיד תודה, אבל אולי לה זה טוב, אולי לאחותה זה רע, אולי אחרות מקנאות, ואולי תצטרך גם לספוג את התוצאות של הקנאה הזאת מאחרות, אז זה לא בהכרח משהו טוב. אז קודם כל היא אומרת תודה, קודם כל דבר ראשון היא אומרת תודה, וככה המקורות שלנו מלמדים אותנו. רש"י אומר, הפעם הודה את השם, לפי שראתה ברוח הקודש שיעקב מעמיד 12 שבטים ולא 4 נשים, כיוון שילדה בן רביעי הודתה על חלקה שעלה יותר מן החשבון שמגיע לה. זה בפשוטו רש"י מסביר לנו. אברבנאל בא ואומר, הפעם הודה את השם, ולא על השני וגם לא על השלישי אלא ברביעי, חייב אדם להודות על טובה שיקבל מאת השם, וחכמים זכרונם לברכה אמרו שהיו האימהות יודעות שהיו עתידות ללדת י' ב' שבטים, והם היו ד' 4, וחשבה לאה שתלד 3, וכן כל אחת מאחרות, ולכן כאשר ילדה הבן הרביעי, הד' אמרה, הפעם הודה את השם, כי השם נתן לי יותר מחלקי, יותר ממה שמגיע לי, כאילו שבכלל מגיע היה לה משהו מלכתחילה. זאת אומרת, יש כאן עניין שהיא אומרת, עכשיו מגיע, קיבלתי יותר ממה שמגיע לי, אז הפעם אני אגיד תודה. אבל הייתה כאן בעיה עם החשיבה הזאת, שזה אומר שבעצם הגיע לה גם השלושת הראשונים. והיא לא הבינה שגם השלושה הראשונים לא מגיע, שבעצם כלום לא מגיע לנו. שום דבר שאנחנו מקבלים הוא לא מובן מאליו, שום דבר הוא לא מגיע. כל דבר הוא מתנה, ולכן צריך להודות עליו. ומכיוון שהיא לא הודתה מההתחלה, אלא רק בילד הרביעי, היא נענשה, כי אז כתוב בתורה ותעמוד מלדת. זאת אומרת, אז הגיע המצב שפתאום, אופה, היא לא יכולה ללדת יותר. אברבנאל מסביר לנו שבעצם כל ארבעת האימהות היו עקרות, אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא ראה שהיא שנואה בעיני יעקב, הוא פתח את רחמה שלה ולא של האחרות, כדי שהיא תקבל יותר תשומת לב מיעקב. אבל היא לא הודתה על זה מההתחלה. אמרה, הפעם הודה את השם. ותעמוד מלכת. ואז יש לנו בתורה את הסיפור עם ראובן ועם הדודאים ועם כל הסיפורים שבאו אחרי זה, ואנחנו נתמקד במשהו הזה. הדבר הנוסף שכל כך היה כל כך מהותי בשם הזה של יהודה, שאנחנו נקראים על שמו, כתוב בתלמוד הבבלי במסכת ברכות, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא עד שבא לאה והודתה, שנאמר הפעם הודה את השם. אז מה היא חידשה בעצם לאה אימנו כשהיא אמרה הפעם הודה את השם? לדי נס, אבל ירא נס נסתר, נס נסתר בתוך הטבע, ואדם רגיל
בדרך כלל לא מתרגש מניסים שבתוך הטבע, כמו שהוא מתרגש מניסים שהם לא בתוך הטבע, כמו קריאת ים סוף. אבל לאה הייתה שונה, היא ראתה את העומק של הנס שקרה לה, וההודעה שלה, ההודעה שלה, ביטאה את ההכרה הפנימית הזאת בזה שהיא קיבלה כאן משהו שהוא לא פחות מזה שקוראים למישהו את הים. ולא פחות מזה שמישהו קם בבוקר ומזיז יד ורגל, היא הייתה הראשונה בעצם, התלמוד אומר לנו, שהגיעה לדרגה הזאת, שמיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא עד שבאה לאה והודתו. אז עוצמת ההודעה, אמירת התודה, וההודעה על האמת, היא בעצם יצקה את המהות הזאת לתוך השם של הבן שלה, בתוך העצמיות שלו, בתוך המהות שלו של יהודה, שהעביר את זה, את היכולת הזאת, את המהות הזאת גם אלינו, שאנחנו כולנו קוראים על שמו העם היהודי. עד כדי כך שהמילים הראשונות שיהודי מוציא בבוקר מהפה שלו כשהוא קם מהשינה, זה את המילה תודה. מודה אני או מודה אני לפניך, מלכי שקבגם, שהרזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. מילים הראשונות שבן אדם מוציא מהפה זה תודה. אז זה המסר שלנו, פשוט להודות. זה לא תמיד פשוט לעשייה, אבל זה תיקון פשוט, זה עשייה, מילה קטנה, זה תודה, שעושה כל כך הרבה טוב לכל מערכת יחסים, כולל זו שלנו עם עצמנו. להוקיר מהמילה ליקר, תודה לכל האנשים שמסביבנו, לא רק להכיר תודה, כאילו להכיר בחשיבות המעשה, שכל מעשה קטן שמישהו עושה בשבילנו, אלא לראות כל דבר שמישהו אחר עושה בשבילנו כמשהו באמת גדול מאוד. כי שום דבר לא מובן מאליו ושום דבר לא מגיע לאף אחד. לדעת כמה המאמץ שמישהו אחר משקיע הוא באמת יקר ערך מהמילה להוקיר בקוף, שזה הערכה, ולהכיר בזה, לתת לזה הכרה, בזה שאומרים תודה, שזו קוראות מילה קטנה, כאילו פשוט, זה כאילו פשוט. אנחנו אף פעם לא יודעים כמה מאמץ נדרש מבן אדם אחר לעשות משהו שאולי בשבילנו נראה שלנו היה נורא קל לעשות, או שבאמת אפילו אולי נורא קל בשבילנו לעשות. אנחנו לא יודעים. לנו זה אולי נראה קל ואפילו שום דבר, אבל לבן אדם אחר זה יכול להיות באמת משהו מאוד קשה לעשות. למשל, יש אנשים שתקופה מסוימת של החיים שלהם, או בכלל, מר להם, לא טוב להם, כואב להם, קשה להם, מסתובבים עם מרירות. כל חיוך עולה להם בדמים, לא יוצא להם בקלות לחייך, כי לא טוב להם עם עצמם. אז כשכזה בן אדם מחייך אלינו, מגיעה לו תודה ענקית, כי הוא עשה כאן מאמץ מאוד גדול בשבילו. לנו אולי זה לא נראה משהו גדול, כי אין לנו בעיה לחייך, אבל בעבורו זה מאמץ מאוד גדול. ולכן צריך להכיר על זה תודה, בלי שאנחנו בכלל יודעים אם הבן אדם הספציפי הזה יתאמץ לחייך והבן אדם השני לא. זה לא משנה. צריך להגיד לו תודה, צריך להכיר בה, לתת לזה הערכה, לחייך בחזרה לבן אדם ולהגיד תודה. אי אפשר לדעת כמה התודה הזאת תאיר לו באלף את הלב שלו, וכמה מתיקות זה יכול להכניס לכאב שהוא נמצא בו, לחיים שהוא נמצא בו, לקושי שהוא נמצא בו כרגע. שנייה. או למשל דוגמה, כשאנחנו מבקשים מאחד הילדים שלנו לעזור לנו במשהו, לעשות משהו שצריך לעשות, והם עוזבים את מה שהם עסוקים בו, ובאים לעזור לנו, ועושים את מה שביקשנו מהם, מגיע להם תודה. כן, נכון, הם מחויבים לעשות את מה שאנחנו מבקשים מהם, נכון, זה לא בית מלון הבית, ואנחנו לא, את לא הטבחית, ואת לא הכובסת, ואת לא המנקה, הכל נכון, אבל לא על זה אנחנו מדברים כרגע, אנחנו לא מדברים על התודה שמגיעה לך. אנחנו מדברים על התודה שמגיעה לילד או לילדה, על זה שהם עזבו משהו שכרגע בשבילה הם מאוד חשוב לעשות, כן? כי את חשובה להם יותר, כי זה שאת ביקשת מהם יותר חשוב להם ממה שהם כרגע עסוקים בו. על זה מגיעה תודה. גם אם הם עושים את זה עם פרצוף חמוץ, וגם אם הם עושים את זה בלי חשק. תודה שבאתם לעזור לי. תודה שעזבת את מה שהיית עסוק בו בשביל לעזור לי, בשביל לעשות מה שביקשתי. אני מודה לך, אני מעריכה את המאמץ. צריך להגיד תודה. בכל זאת להגיד תודה. גם אם זה לא נעשה בחשק, וגם אם זה נעשה עם פרצוף חמוץ. להכיר בזה שמישהו כאן עושה משהו בשבילנו, ולא לא חייב. באמת שלא חייב, יכול גם לא. חייב. אז, כן,
חייב, אבל גם לא, אבל גם לא חייב, כאילו מה, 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 מה תעשי לי אם אני לא אעשה, כאילו זה לא, יש חובה מוסרית, אבל זה לא, אין כאן באמת חובה, כאילו הם לא ייכנסו לכלא, זה לא, אין כאן עונש שמרחף עליהם. אז, וצריכים לזכור גם שלפ, את התודות האלה, לא רק לאנשים שקרובים לנו, לבני הזוג שלנו, לילדים שלנו, לחברים שלנו, לאנשים שקרובים לנו ומסביבנו, אלא אפילו לאנשים שהמגע שלנו איתם הוא אקראי, מקרי וחולף, ואולי לא נראה אותם יותר. הקופאית בסופר, זה שאורז לנו את המצרכים, השליח שמביא לנו משהו אל הדלת, הדבר שמגיע כל יום, האיש של הזבל שמפנה את הזבל, הגנן שמגיע, מישהו שיחזיק את הדלת בשבילך, או את המעלית שתוכלי להיכנס, המתדלק בתחנת דלק, אפילו שקיבל טיפ, מגיע להגיד לו תודה. אפילו זאת העבודה שלו, אפילו שזה מה שהוא צריך לעשות, אפילו שנותנים לו בסוף טיפ על זה, עדיין המילה טובה, התודה, החיוך, יכולים להאיר למישהו את היום ברמות כאלה שאי אפשר אפילו לתאר איזה גלים זה יעשה הלאה, הכלום הזה מבחינתנו, התודה והחיוך, שרובנו זה לא קשה לנו, רובנו זה לא קשה לנו. אומרים שחיוך זה קו עקום שמיישר את הכל. שברגע שמחייכים, לא משנה מה, הכל מתיישר. כי זה, וגם יש עניין שכשמישהו מחייך, יש בדרך כלל, הטבע שלנו זה לחייך בחזרה. וכשמחייכים זה מפעיל, השרירים האלה מפעילים במוח כל מיני סינפסות שגורמות לנו באמת להרגיש טוב גם בלי שאנחנו באמת מתכוונים לזה. עשו פעם ניסוי ונתנו לסטודנטים להחזיק עיפרון בפה ככה, שזה תנועה של חיוך בשרירים, ופשוט התחילו להרגיש יותר טוב רק מעצם להחזיק את העיפרון ככה בפה בלי שאפילו התכוונו לזה. אז יש לזה, יש בזה המון, לא רק למי ששומע את התודה, אלא גם לזה שאומר אותה, לא רק לזה שמקבל את החיוך, אלא גם לזה שמחייך. אז חיוך הוא הערה, אם אנחנו מדברים על אור, על אור של ל"ג בעומר, על האור של הנרות, אז זה הערת פנים. להאיר פנים זה לתת אור ממני למישהו אחר. ואומרים שנר שמפיץ אור, אפשר להדליק איתו 100 נרות אחרים, זה לא מחסיר מהאור של הנר שום דבר. אבל זה מאחד הדברים שלא מתבזבזים. זאת אומרת, הם לא נגמרים. זה אף פעם לא נגמר. זה לא אם אני אחייך הרבה ואעיר פנים הרבה לאנשים, אז לא יהיה לי יותר. זה מסוג הדברים שבדיוק להפך. אז האור הגדול הזה של היום, האור הגדול הזה של רבי שמעון בר יוחאי, האור הגדול הזה של של ה, של ה, של הזוהר שקיבלנו היום, האור הגדול הזה של היום הזה שנקרא הוד שבהוד, האור הגדול הזה של הודיה, של להגיד תודה, כל כך פשוט להודות, באמת כל כך פשוט להודות. ויחד עם זה, זה לא כל כך תמיד פשוט להודות, במיוחד שמדברים על הודיה מסוג אחר, הודיה שקוראים לה הודאה. זה אותו, מאותו מקום. להודות זה גם להודות להגיד תודה, וזה גם להודות, להודות במשהו, להודות באשמה, להודות על האמת. אז יש לנו הודיה של לומר תודה, ויש הודאה, הודאה באמת. הודאה, כן? כן, לבנה. זה גם כן מיהודה. כן, זה כולנו מאותו שור, שאנחנו אומרים, יש שני סוגים של להודות. להודות אחד זה לומר תודה. הוא אמר, הפעם, אנחנו לא נכנסים לזה, אין לנו זמן, יש לנו 30 דקות. אנחנו יודעים, אבל אין לנו זמן להיכנס לזה. אבל אנחנו יכולים לחזור אחרי 30 דקות לאותו מספר. סליחה? אחרי 30 דקות יחדה, ואנחנו יכולים לחזור... לא, זה מקביל, זה 40 דקות בכל 24 שעות. מותק שלי, אני עושה את זה 3-4-5 פעמים בשבוע. אז אני אומרת לך, אני אומרת לתלמידים שלי, יסגר, תחזרו בחזרה. אחרי 3 דקות הם בחזרה. אוקיי, אז אנחנו ננסה, אם אנחנו נעבור את הזמן, אז אנחנו ננסה, כי פעם שעברה זה קטע אותנו. בכל מקרה, אז אנחנו מדברים על הסוג השני עכשיו של התודה, של הלהודות, לא הלהודות להגיד תודה, אלא להודות על האמת, הודעה על האמת. בפרשה שלנו יש הבטחה מפורשת של הקדוש ברוך הוא להשפיע עלינו טוב עד כמעט ללא גבול, כמעט ללא גבול. אם רק נעשה מה שהוא מבקש מאיתנו. כל העולם על מגע של כסף, אם רק
נעשה משהו מבקש ממנו. כל המשאלות יתגשמו אם רק, זה הכל עניין של אם רק. 10 פסוקים של ברכות, שזה באמת מכל טוב של העולם הזה והעולמות הבאים, אם בחוקותיי תלכו, כך פותחת הפרשה השנייה, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, זה האם, זה מתחיל, אם תעשו את החוקים, ואם תשמרו על המצוות, זה מה שתקבלו, ויש עכשיו פירוט של כל מה שאנחנו הולכים לקבל, אם רק נעשה את מה שהקדוש ברוך הוא מבקש. ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. כשכתוב כאן, נתתי גשמכם בעיתם, מה זה גשם? המילה גשם גם היא אותו שורש של להגשים. להגשים חלומות זה גם אותו שורש של גשם. אז אנחנו מדברים, נתתי גשמכם בעיתם, זה לא רק הארץ הגשמית, הארץ, האדמה עצמה, שתקבל גשם ותיתן יבול ועץ השדה ייתן פריו, אלא גם אנחנו בני האדם, כי האדם עץ השדה. גם אנחנו נמשלנו לעץ השדה. הגשם הזה, ההבטחה הזאת, ונתתי גשמכם ואיתם, זה אומר שגם הגשמי, מה שאתם מחכים שיתגשם בחיים שלכם, ביבול שלכם, בעץ שלכם, בפירות שלכם, בפריחה שלכם, בצמיחה שלכם, החלומות שלכם, המאוויים שלכם, גם זה יגיע בעיתו, בלי שנצטרך לחכות לזה עכשיו. כן? זה פירוש שלי, זה לא קראנו בשום מקום, זה אני, פירוש שלי לגשמכם בעיתם. וישיג לכם דייש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לסובע, וישבתם לבטח בארציכם. יש כאן באמת מין חזון אחרית הימים בלי משיח. הכל, היבול, היבול, הפרנסה בשפע, לא צריך לחכות מדבר על דבר, אין ציפייה, הכל משיג את הכל. הדייש, את הבציר, הבציג, את הזריעה, כל הדברים שמגיעים לפי עונות השנה, זה הכל ממש בחפיפה. לא צריך יהיה לחכות בין דבר לדבר, ולא רק זה, אפשר יהיה להתעסק בדברים האלה שמפרנסים אותנו ומגשימים אותנו בלי דאגה לביטחון שלנו, שזה דבר שאף אחת מאיתנו לא מכירה, לא חוותה מעולם את התחושה הזאת של וישבתם לבטח בארצכם. אין לנו את זה כבר הרבה מאוד שנים. אז זה עוד דבר שמובטח כאן. ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארציכם, לא צריך להסביר את זה, ורדפתם את אויביכם, ונפלו לפניכם לחרב. זאת אומרת, אם יהיה זה אויב שיעיז לבוא, כן, ולאיים על הטריטוריה שלנו, על השלום שלנו, מספיק שנרדוף אחריהם, הם יפלו. עוד לפני שבכלל נצטרך לגעת בהם בחרב. זאת אומרת, יקרו דברים, מישהו אחר ילחם בשבילנו. ורדפו מכם 500, או 100 מכם רבבה, ירדפו ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. לא צריך יהיה בכלל להתאמץ. 5 גומרים 100, כן? ופניתי אליכם, והפרתי אתכם, והרבתי אתכם, והקימותי את בריתי אתכם. הרש"ר הירש, הרב שמעון בן רפאל הירש, הוא מאה לפני הקודמת, כאילו מהמאה ה-19, סוף המאה ה-19, הוא דיבר על זה, הוא אמר, מה זה אומר ופניתי אליכם? הוא אומר, אשגיח עליכם בהשגחה מיוחדת כדי שתעלו ותצליחו בגוף וברוח. אני אהיה פנוי אליכם. אם אתם הולכים בחוקותיי ואתם עושים את מצוותיי, אני פנוי אליכם. אני פנוי אליכם ולצרכים שלכם. כל הזמן עליכם. זה כאילו אופר עלינו. ואכלתם ישן נושן, וישן מפני חדש תוציאו. מה זה אומר? הוא מסביר לנו הרש"ר הירש. זה אומר שכל הדברים שאנחנו, הישנים שאנחנו אוספים באסמים, כל הבר שאנחנו אוגרים באסמים, לא ייגמר גם כשכבר תהיה תבואה חדשה. זאת אומרת, גם כשיהיה לנו האוכל הישן עדיין עומד במאגרים, בגרנות, עדיין זה שם, וכבר יש תבואה חדשה שצריך להוציא את הישן ולהכניס את החדש, כי אין מקום. כל כך הרבה, כזה שפע הולך להיות. ונתתי משכנים בתוככם, ולא תיגאל נפשי אתכם. אני לא אצטרך לעזוב אתכם, מכיוון שאני נגאל ממכם. כי הוא מדבר, הקדוש ברוך הוא לא פעם ולא פעמיים במהלך התורה, על נגאלתי ממכם.
כי ההתנהגות שלכם ומה שאתם עושים מביא אותי לידי זה שאני לא רוצה להיות במחיצתכם. והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוקים ואתם תהיו לי לעם. אני השם אלוקיכם אשר רציתי אתכם ארץ מצרים מהיות להם עבדים ואשבור מוטות ולכם והולך אתכם קוממיות. קוממיות הוא אומר הולך נגד כוחות הטבע, נגד כל הכוחות החברתיים, נגד כל הכוחות המדיניים, כי הקדוש ברוך הוא איתנו. זאת אומרת, איזה הבטחות עצומות יש כאן לממש גן עדן עלי אדמות, אם רק אם בחוקותיי תלכו. ואחרי זה לצערנו מגיעים פסוקים אחרים שזה פרשת התוכחה, ואם לא תשמעו לי ולא תעשו את כל המצוות האלה, ואם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תיגאל נפשכם לבלתי עשות את כל מצוותיי להפריכם את בריתי, אף אני אעשה זאת לכם. ומגיע כאן פירוט שלם של כל מה שהולך לקרות אם לא נלך בחוקותיו. אין לנו זמן לצערי להיכנס לעומק של הדברים וממש לקרוא את המילים של המקסימות של נתיבות שלום הרב שלום נוח ברזובסקי זכר צדיק לברכה אדמור מסלונים, אבל אנחנו גם דיברנו על זה בשנה קודמת או לפני שנתיים, אני כבר לא זוכרת, אבל הוא מסביר לנו מאוד בעריכות, אני מקצרת את זה למשפט וחצי, שלא מדובר כאן לא בפרסים ולא בעונשים, אלא בעצם בתוצאות טבעיות. זה הטבע, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כמו שלמשל, זה לא עונש, לא לי ולא לפרח, שאם אני כותף את הפרח הוא מת. זה הטבע, ככה זה. אם כותפים פרח, ברגע שכתפנו אותו, ניתקנו אותו ממקור התזונה שלו, הוא מת. הוא יכול לחיות בווזה שלנו, באגרטל, עוד כמה ימים, אבל הוא בעצם מת. זה לא דבר חי. אז זה לא עונש, כן? זה ככה זה. אלה החוקים של הטבע. אז הוא מסביר לנו, הרב האדמו"ר מסלונים, הנתיבות שלום, שהפרשה הזאת, פרשת אם בחוקותיי תלכו, גם הברכות וגם התוכחה, זה בעצם ההסבר, הקדוש ברוך הוא מסביר לנו מה החוקיות של העולם שהוא ברא, איך הטבע עובד, הטבע של העולם הזה. מה שקורה שפועלים עם החוקיות הזאת, התוצאה של זה בפועל עבורנו זה ברכות, ואם חס וחלילה הולכים נגד החוקיות הזאת, אז התוצאה של זה חס וחלילה זה התוכחה או הכללות, איך שרוצים לקרוא לזה. ושאלה אותי חברה טובה, כתבנו בוואטסאפ, היא בארץ, היא לא פה, לפעמים יוצאות לנו שיחות באחת בלילה שלי, כי היא בדיוק מתעוררת ואני הולכת לישון, אז זה שיחות כאלה. היא אומרת לי, תגידי לי את, איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו כל טוב טבע ומעבר לזה, ועדיין אנחנו לא לוקחים, ועדיין אנחנו לא עושים, ועדיין אנחנו בוחרים לא ללכת בחוקותיו, ולמה בכלל צריך להזהיר מה יקרה אם לא נלך בחוקותיו? מה הרעיון? מה, זה לא מספיק רק להגיד מה יקרה אם כן נלך? למה צריך גם להזהיר מה יקרה אם לא נלך? אז חשבתי על זה, ויכול להיות שגם לכם יהיה עוד רעיונות חוץ מאשר מה שאני חשבתי עליו, אבל היא בעצם אומרת, למה צריך להזהיר את האנשים, אם בחוקותיי תלכו אז יהיה טוב, ואם לא תלכו אז יהיה עונשים? הרי עם ישראל, אנחנו רואים שבכל מיני צמתים לאורך ההיסטוריה, בסופו של דבר עם ישראל בחר לא ללכת בחוקות השם, לא ללכת בחוקותיי. כאילו יש איזה משהו בטבע האנושי, משהו בטבע של הבן אדם, שאנחנו הולכים נגד עצמנו, כנגד מה שבעצם אמור לעשות לנו טוב. כאילו אומרים לנו בפירוש מה יעשה לי טוב, ועדיין אני בוחרת לעשות אחרת. אנחנו מקבלים כאן בפרשה הזאת היגיון מתמטי לגמרי, אומרים לך תעשה X תקבל Y, תעשה ב' תקבל ג', אומרים לך את זה בבירור. אז למה הקשנות הזאת? למה הקשיות עורף הזאת? למה הצורך הזה לשלוט? למה הגאווה הזאת לא להכניע את עצמי, לא להיכנע? ואני יודעת שאם אני לא אכנע יבואו עליי כל העונשים האלה. אז ברור שאנחנו בני אדם ויש לנו בחירה חופשית ואנחנו זכאים לבחור איך להתנהג, אבל למה אנחנו עושים רע לעצמנו נגד ההיגיון הכי בסיסי שלנו? זה באמת, זה היגיון הכי בסיסי.
אומרים לך מה יעשה לך טוב, אתה עדיין בוחר לעשות אחרת. למה אנחנו לא מקשיבים להבטחות של הקדוש ברוך הוא? אנחנו הרי מבקשים בתפילה שלוש פעמים, מי שמתפלל שלוש פעמים ביום, מי שמתפלל פעם אחת, מבקשים לפחות פעם ביום, וחוף את יצרנו להשתעבד לך. אנחנו מבקשים לקבל את, את היכולת הזאת כן להכניע את הרצון שלנו, וכן להשתעבד לדברים האלה שאמורים לעשות לנו כל כך טוב. אז למה? אז אני חושבת שאפשר לחלק את התשובה לשני חלקים, אבל נעשה מזה איכשהו סלט. דבר אחד, ההבטחות של הקדוש ברוך הוא הם לטווח ארוך. זה כאילו אם תעשה ככה היום, אז מחר מתישהו בעתיד יקרה ככה וככה. זה הבטחות. ובני אדם, כולנו, אנחנו חיים את הרגע, והדורות האלה שלנו האחרונים בכלל חיים את אתמול, לא את הרגע הזה, אלא מה שהיה אתמול עוד. רואים מטר קדימה, לא מסתכלים ממש קדימה אל העתיד, לא עושים חשבון עוד כמה צעדים, מה יכול לקרות. כרגע זה עושה לי טוב, אז אני אעשה את זה כי זה עושה לי טוב. ובזה אנחנו סוגרים את העניין. בנוסף, העונש, או השכר, לא משנה, הם לא מגיעים בצורה מיידית. זאת אומרת, בן אדם עושה משהו שכביכול לפי התורה אסור, אבל לא קורה שום דבר. אז הוא אומר לעצמו, נו, אז לא קרה שום דבר, אז אפשר להמשיך. לא קרה כלום. אז אולי זה לא באמת נכון מה שכתוב. ובנוסף, לרע אנחנו מתרגלים מהר, כי זה דורש מאיתנו הרבה פחות מאמץ, והתמורה הרגשית, הנפשית, היא מאוד גדולה. יש עניין של השקעה, מעט השקעה עם הרבה תמורה. כאילו זה שיטה קפיטליסטית. השקעה קטנה, תשואה גדולה. זה מה שכולם רוצים, להשקיע קצת ולקבל מיליונים. תחשבו על זה, זה דוגמה שפעם הרב יובל כהן אשרוב נתן. הוא אמר, בן אדם יושב ורואה סרט, ובמשך שעה וחצי, 90 דקות, הוא עובר תהפוכות רגשיות בעוצמות כאלה גדולות, ששום דבר כמעט בחיים האמיתיים לא יכול לספק לו ב-90 דקות. אין. הוא גם בוכה, הוא גם צוחק, הוא גם מפחד, הוא גם במתח, הוא גם נהנה, הוא גם מתמוגג. כל כך הרבה דברים מתרחשים ב-90 דקות. זה הגוף מתחיל לדרוש ולצרוך עוצמות רגש כאלה כל הזמן. כאילו דברים עדינים, רגשות עדינים מפסיקים לרגש אותנו. אנחנו צריכים כל הזמן יותר ויותר עוצמה רגשית שתרגש אותנו, שתעשה לנו משהו, שנרגיש משהו. רואים את זה גם הרבה מאוד בסרטים, ב-30-40 שנה האחרונות. אנחנו שהיינו ילדות ראינו את הסרט מלטעות ולא ישנו שבועות אחר כך מהסרט הזה. היום שילדים רואים את זה הם צוחקים, זה מצחיק אותם, זה בכלל לא נראה להם משהו מפחיד. הם יושבים וצוחקים בסרטים של Friday the 13th עם המסכות המפחידות האלה. אני רואה את זה. זה עולם אחר. הדברים שהם זקוקים בשביל להרגיש משהו הם הרבה יותר עוצמתיים ממה שאנחנו היינו צריכים. זאת אומרת, סף הרגישות יורד. צריכים יותר עוצמות כדי להרגיש. לעומת זאת, כדי להגיע לעוצמות קרובות אפילו לזה, על ידי עשייה של הדבר הנכון, זאת אומרת, על ידי עשייה של הדבר הנכון, לפי מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, לפי מה שכתוב בתורה, זה לא רק שזה לא פשוט, אנחנו גם לא מרגישים כזאת הנאה עצומה, או כאלה תחושות עוצמתיות רגשיות בתוכנו, כמו שאנחנו מתרגשים כשמשחקים משחק וידאו, או כשרואים סרט, או סדרה, או מה שזה לא יהיה. אבל האמת היא שדווקא על הדברים האלה, כאילו קשים לעשייה והפחות מרגשים, דווקא על הדברים האלה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, על אלה יש לכם שכר. דווקא על הדברים הקשים האלה יש לכם שכר. הדברים שלא גורמים לכם כרגע בהכרח הנאה, כן? או עוצמת הנאה גדולה כרגע, אלא איזה משהו עלום בעתיד, על הדברים הקשים האלה, על אלה תקבלו שכר. הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לנו בספר דברים, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע ובחרת בחיים.
זאת אומרת, יש לפנינו את הבחירה של שני הדברים האלה, הם קיימים בעולם הזה, ולצערנו הרע, הרע בטווח הקצר גורם הנאה הרבה יותר גדולה מהטוב בטווח הקצר. אז המצב הטבעי בעצם שאנחנו נמצאים בו, הוא זה שאנחנו צריכים כל הזמן להתגבר על הרע. למה להתגבר על הרע? כתוב לנו, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. זאת אומרת, הדבר שהיה לפני ויהי אור, לפני שניתנה האמירה, ההוראה, ויהי אור, היה חושך. זאת אומרת, הרע היה קודם. האור הגיע כדי להתגבר על החושך. ולהביא את האור למצב כבר קיים של חושך, זה פעולה שדורשת הרבה אנרגיה. זו הוצאה אנרגטית גדולה. בעצם אנחנו מבינים שלבוסס בתוך הרוע זה קל יותר. זה פשוט. ומאותה סיבה אנשים מתמכרים. מתמכרים לסמים, מתמכרים לאוכל, מתמכרים לסקס, מתמכרים לקניות, מתמכרים לאלכוהול, מתמכרים כמעט לכל דבר עלי אדמות מתמכרים. ולמה? מכיוון שהסיפוק הוא עצמתי, והסיפוק הוא מיידי, והסיפוק הוא ברמות כאלה שאי אפשר להגיע אליהם בכלל בדרכים הנעימות והטובות של אם בחוקותיי תלכו. אין, אי אפשר. זה פשוט אי אפשר. בטח לא כשמתחילים. זה... אנחנו יכולים לראות אנשים, נגיד, מאוד צדיקים, רבנים גדולים, באמת, שמתעסקים בתורה כבר שנים, לא מוכנים לעזוב את ספר התורה, כי זה מביא להם כזאת הנאה גדולה, ששום דבר אחר לא מביא להם. הכל תפל ליד הדבר הזה. אבל זה טעם נרכש, זה לא משהו שאנחנו נולדים איתו. אנחנו נולדים עם הטעם לחיים פה, לחיים האלה עכשיו. הבחירה שלנו בטוב מבחינת המוח שלנו, כמו שאנחנו מבינים את זה כרגע, זה בעצם שכרגע אנחנו בוחרים במשהו שהוא לא טוב, כי הוא לא נעים לנו, כי הוא לא נוח לנו, אוקיי? לא נוח לקום בבוקר להניח תפילין, זה לא נוח לשמור כשרות. אני יכולה להגיד לכם בתור מישהי שפעם הייתי אוכלת כשר במסעדות, גם אם אין להם הכשר, זה מאוד לא נוח, זה מאוד קשה. גם אם זה מאוד קשה לנסוע לטייל, זה מאוד קשה להסתובב, זה מגביל, זה גורם לי להגביל גם את האנשים שנמצאים איתי, אז לא רק שהאוכל פחות טעים, כי במסעדות הקשרות לגמרי, לבשל זה לא משהו, אז לא רק שהאוכל לא כל כך טעים, זה גם המחיר הרגשי שאני למשל באופן אישי מרגישה שאני משלמת הוא נורא גדול, כי אני מרגישה שאני גורמת אי נעימות נורא גדולה לכל מי שנמצא איתי, כי כולם, אני מגבילה את כולם. כולם רוצים להיות נחמדים איתי, אני לא יכולה להיכנס לשום מקום שהם היו רוצים להיכנס. אז נוצר מן מצב כזה, לא, זה לא נוח, זה לא נוח, אז בשביל מה? מה, לא עדיף פשוט להיכנס לאכול שרימפס ולגמור עניין? לא שאכלתי את זה אי פעם, אבל נגיד, או לא משנה מה זה יהיה, אמרו לי, אמא, את לא מבינה מה את מפסידה? צ'יקן פרימוורה, צ'יקן, לא יודעת, whatever, עם גבינה. את לא יודעת מה את מפסידה? לא, אני לא יודעת מה אני מפסידה. אני רק יודעת שאני מוותרת על משהו. וזה לא נוח לוותר. זה לא נוח לוותר כשיש לעולם הזה להציע לנו כל כך הרבה דברים מפתים וטעימים שנותנים לנו הנאה גדולה מאוד הרגע. לא אולי עוד שנה, שנתיים, שלוש אחרי שנמות, אלא הרגע, השנייה הזאת. קשה לשמור שבת, מאוד קשה לשמור שבת. הרבה יותר נוח וכיף להיכנס לאוטו ולנסוע לטייל. לא הרבה כיף, הרבה יותר כיף. קשה להישאר לבד בבית. קשה להישאר, לשמור שבת לבד הבית וכולם נוסעים לים. זה קשה. זה מאוד קשה. אז בן אדם יכול לבוא ולהגיד לעצמו, בשביל מה? בשביל מה כל הקשה הזה? מה זה נותן לי? אני לא נהנית מזה, אני לא נהנה מזה. איפה כל הטוב שמבטיח לי הקדוש ברוך הוא, אם בחוקותיי תלכו? הנה, אני הולכת בחוקותיך. מה יוצא לי מזה? איפה הכיף? אני לא נהנית, לא סבבה לי, לא כיף לי. איפה כל הטוב? איפה כל ההבטחה הזאת? קל הרבה יותר ללכת בדרך השנייה. הסיפוק הוא מיידי, הסיפוק הוא בעוצמות גדולות, קשה מאוד לוותר על זה, זה באמת מאוד קשה לוותר על זה. ויחד עם זה, זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו. ולכן הוא גם אומר לנו, אם בחוקותיי תלכו, אז כך וכך וכך יקרה.
אתם צריכים להישאר שם, הוא אומר לנו. אתם צריכים להתמיד עם זה ולהישאר בזה, גם כשזה לא נעים, וגם כשזה לא כיף, וגם כשזה לא מרגיש טוב. למה? כי אני מבטיח לכם שבסוף יהיה לכם גמול על זה שהוא הרבה יותר גדול מכמו גמול אחר שנדמה לכם שיש לכם בעולם הזה. אבל לא כל אחד מספיק חזק לעשות את זה. ושאני מדברת על זה, אני גם חושבת כרגע על, על הנקודה שאפילו בזוגיות אנחנו רואים של, של הדורות היותר צעירים, גם בזוגיות קשה לאנשים להתמיד, קשה להישאר כשזה לא כיף, כשזה לא סבבה, כשזה לא הולך חלק, כשזה לא נעים כל הזמן, כשיש חיכוכים, כשיש משברים, כשיש דברים שצריכים להתמודד איתם ולעבור איתם שהם לא דברים נעימים וכיפים. אז גם אז אומרים, אוקיי, אז יאללה, בוא נפרק את החבילה ונחפש משהו כיפי אחר. זאת אומרת, בוא לא נתמודד ובוא לא נתאמץ, הוא מאוד באווירה של הדורות האלה שלנו. נקודה נוספת שצריך לזכור היא, זה המלחמה שלנו בגוף עצמו. הגוף הזה שלנו שאנחנו חיים בו, הוא שייך לעולם הזה, לעולם העשייה, הוא שייך לאדמה הזו שאנחנו חיים עליה, הוא בא ממנה, כן? לכן קוראים לנו אדם. ולכן גם הכוח שלו כל כך גדול, מכיוון שכל כוח החיות שלנו מרוכז בגוף ששייך לעולם הזה. לעומת זאת, כדי שהנשמה שלנו תוכל לתפקד בתוך הגוף, אנחנו צריכים בעצם להתגבר, הנשמה צריכה להתגבר על כוח החיות העצום הזה שיש לגוף, ולהתגבר על הדברים שגורמים לנו הכי הרבה הנאה בעולם הזה, שהם בעצם הדברים שגורמים לנו לשרוד בעולם הזה, ולכן הם גם כל כך חזקים וכל כך עוצמתיים. אוכל למשל, זאת הנאה עצומה וגדולה. למה? ככה הקדוש ברוך הוא טבע את זה בתוך הטבע הזה. כי אם לא נאכל, נמות. הגוף הזה זקוק למזון כדי לחיות. לכן בתוך האוכל יש הנאה מאוד גדולה. בכל מה שקשור להישרדות שלנו יש הנאה מאוד גדולה. מין זו הנאה מאוד גדולה. כי אם לא תהיה מין, אם לא תהיה הנאה מאוד גדולה ממין, לא יהיה מין. ואם לא יהיה מין, לא ייכנסו להיריון. ואם לא יהיה הריונות, לא יהיו ולדות. לא יהיו ולדות, לא יהיה המשכיות לספישיס שלנו, למין שלנו. אז חייבים שתהיה מזה הנאה מאוד גדולה. במיוחד אישה אחרי שהיא ילדה, אחרי מי שכל אחת שילדה פעם אחת, יודעת שהיא נשבעה שהיא לא תעשה את זה יותר. והנה מצאנו את עצמנו פעם שנייה ושלישית, ואלה שהרוויחו גם יותר, אבל כל אחת מאיתנו מצאה את עצמנו, מנסה לפחות עוד פעם, למרות שזה כל כך כואב וכל כך קשה, מכיוון שההנאה שיש מזה היא הרבה יותר גדולה, כי זה קשור להישרדות. כנ"ל שינה, זה כוח שאי אפשר להתגבר עליו, או העייפות בעצם היא כוח מאוד חזק. למה? כי ההנאה שהשינה גורמת, שהעייפות מסתלקת בגלל זה, זה גורם לנו הנאה מאוד גדולה. כמה קשה לקום בבוקר? רוב האנשים. קשה נורא לקום בבוקר. למה? כי זה תענוג גדול לישון. צריך להתגבר על עצמנו מאוד כדי לקום. צריך תמריץ מאוד חזק כדי לקום. צריך אופי מאוד חזק כדי לקום. כשיש עבודה וחייבים ללכת להתפרנס זה דבר אחר. אבל בן אדם שאין, למשל עכשיו בתקופה הזאת של הקורונה, שכל השגרה של האנשים השתנתה, צריך תעצומות נפש מאוד גדולות, לקום בבוקר, לסדר את המיטה ולהתלבש, כי אין לאן ללכת. אז בשביל מה לקום? וזה כזה כיף להישאר במיטה. אז צריכים המון כוח להתגבר על הצרכים של הגוף, על הנטייה של הגוף שלנו. ואנחנו, ומכיוון שזה דברים הישרדותיים, אנחנו רגילים לתת לגוף מה שהוא רוצה. יש לנו הרגל לתת לו מה שהוא רוצה, כי זה עניין של הישרדות. אבל הבעיה היא שאנחנו לא רק גוף. באנגלית זה נורא יפה, אני נורא אוהבת באנגלית איך שקוראים לזה, כי באנגלית קוראים לזה human being. זה שתי מילים, זה גם human וגם being. יש את ה-human ויש את ה-being. בלי ה-human זה רק being. כדי שזה יהיה אדם הוא חייב להיות גם human וגם being. אבל אם לוקחים את ה-human נשאר רק being. שישבתי וכתבתי, אז אני חושבת, במה אני שונה מהסנאי הזה שמקפץ פה על הדשא? גם הוא being. יש לו רגליים, יש לו ידיים, יש לו שיניים, יש לו עיניים, יש לו אוזניים, הוא הולך, הוא רץ, הוא רעב, הוא עייף, הוא צמא, הוא מתרבה.
הגוף שלו והגוף שלי עושים בדיוק את אותם דברים. מה ההבדל? מה ההבדל בינו לבין מי? הוא being ואני being. ההבדל שלי יש human. אני human being, לא סתם being, אני human being. אז המשיכה שיש לגוף שלנו היא מאוד חזקה. הרוחניות שלנו זה כבר סיפור אחר. הנשמה שלנו קשורה לעולמות אחרים, לעולמות עליונים, למקומות אחרים לגמרי, ואנחנו אמורים לכפוף את הגוף שלנו לטובת הנשמה, לרתום את הגוף לטובת מה שהנשמה צריכה, לא לטובת מה שהגוף צריך. וכמו שאמרנו, זה קשה, כי לגוף יש את הצרכים שלו, והגוף הרבה יותר חזק מהנשמה, כי אנחנו בעצם משחקים במגרש הביתי של הגוף, בעולם הזה של העשייה. אנחנו לא במגרש הביתי של הנשמה. אבל יש דבר אחד שהוא חזק לפחות כמו הגוף שלנו, כי הוא גם חלק ממנו, וזה השכל שלנו, המוח שלנו. זה הכוח הכי חזק שלנו. באמצעות יכולת החשיבה שלנו, אנחנו יכולים להבין דברים שהגוף שלנו עם הצרכים הגשמיים שלנו לא ממש מבין, גם לא ממש מעניין אותו ולא ממש רוצה. אבל היכולת השכלית שלנו, היכולת המחשבתית שלנו, נותנת לנו כוח לעשות דברים גם כשלגוף שלנו לא בא לו עליהם. בגלל זה מפרט לנו הקדוש ברוך הוא מה התמורה שנקבל אם בחוקותיי תלכו ומה יקרה אם לא. כי הוא אומר לנו תשתמשו בשכל. תשתמשו בשכל. אל תלכו לפי מה בא לי ומה מרגיש לי ומה נראה לי וכל הדברים האלה. תבינו, אני מסביר לכם כי אני מדבר אליכם לשכל, שיש כאן דברים שאם אתם תקשיבו לגוף שלכם אתם בחיים לא תבינו. אתם חייבים להתעלות מעל ולהבין שיש כאן דבר אחר, שנדע שהמאמץ כדאי, שנדע שהמאמץ הזה שווה. למה? כי הקדוש הבטיח, הקדוש ברוך הוא הבטיח. ואיך אני יודעת שמה שהקדוש ברוך הוא אומר זה נכון? כאן אני חוזרת למה שהתחלנו איתו, כי אני מודה. אני מודה, אני פשוט מודה. מה אני מודה? אני מודה על האמת. זאת הודעה מסוג אחר. אני מודה על האמת. ברגע שיש הודעה על האמת, יש ידיעה מאוד חזקה כבר, ואז זה ברור לגמרי מה כבר צריך לעשות, אפילו שזה קשה. כי זאת האמת, כי אני כבר מודה, אני יודעת. אני כבר יודעת מה זה. אם אנחנו נמשיך להקשיב לשקרים שהגוף מנסה לספר לנו, הגשמים לא ירדו באיתם. אנחנו נמשיך להישאר באותו לופ של דברים שלא מסתדרים, ומין גלגל חוזר כזה של מנסים ולא מצליחים, ומנסים ולא מצליחים, ומנסים ולא מצליחים. צריכה להיות כאן עקביות שלא מבטרת, שנשארת גם כשקשה. כי כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה, כמו שאמרתי, פשוט להודות. זה נשמע פשוט, אבל זה לא פשוט. זה לא פשוט להגיד תודה, וזה לא פשוט להודות על האמת, אבל שניהם הם חלק אינטגרלי מאיתנו, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. פשוט להודות. הודעה, הודעה, ויש גם עניין של יידוי. אנחנו, לג בעומר, בדרך כלל, אם אתם זוכרות, היינו יוצאים עם קשת וחץ. פעם היה כרטוף הלך, והיה מדורות, והיה חץ וקשת, היינו מחפשים ענפים גמישים וקושרים חבלים. היה לנו חץ וקשת. מה כל הרעיון הזה של החץ והקשת, ולמה דווקא עכשיו בלג בעומר? מכיוון שזה אותו רעיון, הקשת זה אותו רעיון של מה שהקדוש ברוך הוא מנסה להעביר לנו בפרשה של אם בחוקותיי תלכו. ככל שמושכים את המיתר של הקשת יותר, ככל שמתאמצים יותר על המשיכה הזאת של המיתר, החץ יעוף רחוק יותר. זה החוק של הטבע. זה האם בחוקותיי תלכו. אתם צריכים להבין, ככל שמשקיעים יותר מאמץ נגד מה שנוח, נגד מה שרוצים, אלא מתוך ידיעה, מתוך הבנה. זה לא כיף למתוח את הזה, הרבה יותר קל לקחת אקדח ולראות, כן? אבל אני רוצה עכשיו להעיף חץ, אני רוצה לראות, אני רוצה לידות משהו, אני רוצה לשלוח מחשבה, אני רוצה לשלוח לכיוון. ככל שאני אמתח את זה יותר, ככל שאני אתאמץ יותר, ככל שאני אשקיע בזה יותר, החץ שלי יעוף הרבה הרבה יותר רחוק. וזה בדיוק אותו רעיון של הפרשה שלנו, עם העניין של ההודעה, עם העניין של ההודעה, עם ההבטחה הזאת. דוד המלך כותב בתהילים, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנעורים. גם בני הנעורים, הילדים שלנו, זה כמו חיצים בחץ ואחרי קשת. כמה שנמתח אותם יותר, כמה שנשקיע יותר במתיחה הזאת של הקשת, ככה נעזור להם לעוף רחוק, אנחנו ניתן להם יותר כוח.
כי אנחנו מכניסים את האנרגיה שלנו בתוך המתיחה, ושאנחנו משחררים, כל האנרגיה הזאת משתחררת לתוך החץ. זאת ההשקעה שאנחנו משקיעים בתוך הילדים שלנו, בתוך היחסים שלנו עם הילדים שלנו, בתוך המערכות יחסים שלנו עם הבני זוג שלנו, כל האנרגיה הזאת יש לה תמורה בסופו של דבר, כי היא נכנסת לתוך ליריעה, לידיעה הזאת, הידיעה, ידיעה ביוד. אנחנו צריכים לזכור שהבני זוג שלנו לא מובנים אליהם, החברים שלנו לא מובנים אליהם, הילדים שלנו לא מובנים להם. זה דורש מאמץ, צריך להשקיע בתוך היחסים. צריך להשקיע גם ביחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא. אם בחוקותיי תלכו, כן, זה דורש המון מאמץ, זה דורש המון השקעה, אבל זה שווה. כי התמורה שמקבלים היא עצומה, ואנחנו יכולים לראות את זה, שיש לנו את זה במיני בתוך המערכות יחסים שלנו. ככל שאנחנו משקיעים יותר, גם כשלא בא לנו וגם כשקשה לנו, היחסים טובים יותר ולנו יותר טוב בתוך הקשר. ילדים לא גדלים לבד מול הטלוויזיה או מול זום, הם לא. זאת אומרת, הם גדלים פיזית, אבל הם לא באמת גדלים, הם לא יעופו רחוק, החץ הזה לא יעוף רחוק. וגם מערכות היחסים שלנו עם הבני זוג שלנו, הן צריכות יחס, הן צריכות השקעה והן צריכות השקיה, הן צריכות דישון כל הזמן. וזה מתחיל וזה נגמר, במה? פשוט להודות. זה מה שאנחנו צריכים, פשוט להודות. זה המסר שלנו היום, של השיעור שלנו היום. אנחנו זוכות פעם רביעית לסיים את חומש ויקרא. אז אומרים, כשמספרים, מסיים חומש, אומרים, חזק, חזק ונתחזק. חזק, חזק ונתחזק. אני לא יודעת איך זה יחזיק לנו מעמד כל כך הרבה, אבל אני לא... אני לא יריב עם זה, עם אדון זום. טוב, אז אני יכולה להגיד למי, אני מקדישה את השיעור הזה? בוודאי. לבני היקר, עידו. כן. שזה התאריך של הבר מצווה שלו. איזה יופי, הוא נולד בפרשת בהר בחוקותיי? זה מזל טוב. איזה יופי. תודה לך שנתת לי אותו. באמת תודה, זה באמת תודה. אני בחרתי לנו שיר, שנייה רגע אני אכנס לחפש אותו, כי זה ברח לי, הנה, אז לכבוד יום האם שהיה לנו לפני יומיים, בחרתי את השיר של חנן בן ארי, אמא אם הייתי, שזה בעצם שיר געגוע לאמא, לאמא אדמה, לארץ ישראל השלמה, אבל זה שיר שאומר תודה, הוא אומר תודה לאמא, הוא אומר תודה לאמא שלו, לכל האמאות בכלל, שתמיד היו שם ותמיד נמצאות שם, לחבק ולתת ולהמתיק לילדים שלהם גם כשמר להם. אז גם אני אגיד תודה לאמא ותודה לכל האמאות, ואני אקריא לכם את המילים ואז נתחיל לנגן את זה ונסגור את ההקלטה. ושוב אותו ניגון ששרת לי פעם שיר ערס, הוא מתנגן בלב, מזכיר דברים משם. שם אל מול אותו הים, כשהחולות היו לי בית, והרוחות לחשו לי שאני לא לבד. ואת החזקת לי את היד, אמרת, הבט אל השמיים, הבטחת שיום יבוא ועוד נשוב לכאן. אמא, אם הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע, הזיכרונות עוד שרופים את המוח, האהבה לא ניצחה גם את הרוח. אמא, אם הייתי יכול רק להאמין לך ולא לברוח, הלב נבגד, הוא לא נותן לי לבטוח, רק הניגון עוד נותן את הכוח. ושוב אותו ניגון בכל שנה בקיץ, בחממות גדלים פרחים כתומים כמו אז. גם הילדים פרחו לאט, כמעט כולם הקימו בית, רק השמות של הרחובות זוכרים מה שנגנז. זוכרת שרנו מול היכל עם אשכחך ירושלים, צעקנו יום יבוא ועוד נשוב לכאן. אמא, אמא הייתי. אז אנחנו נקדיש את השיעור הזה לעידו, לכבוד האירוע של הבר מצווה שלו, ולכל הילדים, ולזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים פייגה בן ציוויה ואסתר לאה בצילי, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, ולבריאות טובה וגוף ונפש ורפואה שלמה של אמיליה בת אסתר, רון בן בשה,
ופזית בת נעמי בתור שאר חולי ישראל, וכמו תמיד השיעורים שלנו מוקדשים לעילוי נשמת הרבנית אסתר יונג רייז, שהקימה את בית הכנסת שלנו אור תורה. נחלת לכולם ל"ג בעומר שמח, ואנחנו נשמע את השיר.